שלום עולם, שלום עולם, 6 בבוקר שוב מלחמה, מחבלים חמושים פורצים גדר בלי בעיה, מסתובבים ברחובות, יורים שופכים דם על הקירות, ואנשים במסיבה לא דמיינו כזאת אימה. אז אנא אלוקים, רק תשמור על החיילים ותחזיר את החטופים בריאים ושלמים. אז אנא אלוקים, רק תשמור על החיילים ותחזיר את החטופים. מדינת ישראל נכנסת למלחמה. בחדשות רק מדברים על חטופים והרוגים, ויש כאלה שעכשיו הם עדיין לא מוצאים, וההורים שם דואגים, אולי הם לא בכלל חיים, אבל החוסר ודאות הזוי שזאת המציאות. אז אנא אלוקים, רק תשמור על החיילים ותחזיר את החטופים בריאים ושלמים. אז אנא אלוקים, רק תשמור על החיילים ותחזיר את החטופים בריאים ושלמים. שלום עולם, שלום עולם, 6 בבוקר שוב מלחמה, מחבלים חמושים פורצים גדר בלי בעיה, מסתובבים ברחובות, יורים שופכים דם על הקירות, ואנשים במסיבה לא דמיינו כזאת אימה. אז אנא אלוקים, רק תשמור על החיילים ותחזיר את החטופים בריאים ושלמים. אז אנא אלוקים, רק תשמור